סוף סוף אנחנו נפגשים. אם זה היה תלוי בי, לא היינו נפגשים לעולם. אל תיקח את זה אישית. מאוחר מדי. כן, זה בטבע שלך להיעלב. בחיים לא תבין מה זה כבוד. אתה יודע רק לדרוך עליו. ועל שלך הראשון, יא כז. אבל אתה רק מדליק אותי. ידוע שיש לך פתיל קצר. קוראים לזה רגשות. אם היו מחבקים אותך כשהיית ילד, היית יודע מה זה. שלא תעז! אני דור שלישי לשואה. מצטער, זה לא החג שלי. זה בשביל פסטיבל קולנוע דרום. שתיים מתוך 3? בסדר, נו.